פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. בפעם הראשונה פגשתי את גבי בסמינר ערכים בחול, בו הוא השתתף יחד עם אשתו שחזרה בתשובה. לא הגעתי הנה כדי להשתכנע שהתורה מן השמיים, כך הסביר לי גבי כבר בתחילת השיחה בינינו, רק כדי לתאם ציפיות. הגעתי לכאן רק כדי להזכיר לעצמי למה אני לא צריך לחזור בתשובה. אני לא חוזר בתשובה, אהרון, לא בגלל שאני לא מאמין שהתורה מן השמיים, אלא למרות שהיא כזאת. אני, הוא אמר לי, אני אדם אנוכי. וזה גם ההבדל הגדול ביני ובין אשתי. אשתי, היא מעצבת את השקפת העולם שלה על פי האמת, ואני על פי הנוחות. אני לא צריך הרצאות על אמיתות התורה מסיבה פשוטה, כי גם אם יוכיחו לי שהיא אכן כזאת, אני לא אתחיל לקיים מצוות. אתה יודע מתי אתחיל לקיים מצוות? רק שיתברר לי שחיים עם תורה ומצוות נוחים יותר מחיים בלי תורה ומצוות. ובינינו אהרון, זה הרי לעולם לא יקרה. לכן אני לא חוזר בתשובה. ולמה אתה חושב שחיים של תורה ומצוות לא נוחים? פשוט מאוד, אמר לי גבי, בחיוך של מנצחים את זה, אפשר להסביר בקלות רבה. לאורך הגלות הארוכה, שנו את היהודים אהרון בכל המקומות, וזה למרות שלא ניתן להצביע על שום מכנה משותף בין יהודי מרוקו ופולין, תימן וגרמניה. חוץ מדבר אחד כמובן, כולם היו יהודים. ולמה אתה חושב, אהרון, שנאו אותם רק בגלל שהם יהודים? זה בגלל שהיהודים מאמינים שהם העם הנבחר, אהרון, שרק הם קיבלו תורה מאת הקדוש ברוך הוא, בגלל שהם מאמינים שהם נעלים ומרוממים מכל העמים. לכן שנו אותם, כי זה מאוד מרגיז ומקומם לחיות בין בני האדם שמתנסים על כולם, למרות שאין בהם שום מעלה על אחרים. עכשיו אתה מבין, אהרון, למה אני לא שומר מצוות? אני רוצה לחיות בעולם נוח. אני לא רוצה שיסנאו את הילדים שלי רק בגלל שהם יהודים. תחשוב רגע, אהרון, האם לא תיעלם השנאה כלפינו ברגע שאומות העולם יבינו שאנחנו לא חושבים שאנחנו יותר טובים וראויים מהם? ואז אהרון, כשהשנאה תיעלם, החיים לא יהפכו ליותר טובים ונוחים? תסתכל לחוצה, אהרון, הוא אמר לי, כאן זה אמריקה, כאן כמעט כל אדם שני מגיע ממוצא אתני אחר, ולמרות זאת כולם חיים בשלום זה לצד זה, אתה מבין? ככה זה אהרון, כשכולם שווים, ככה זה כשאף אחד לא מתנשא על חברו, ככה זה כשאף אחד לא חושב שראהו פחות ממנו. אלה החיים שאני מבקש להעניק לילדים שלי. אתה מבין? אתה בחרתנו של היהודים, הוא האחראי הישיר לשנאה כלפינו. לכן אני לא מוכן לקיים מצוות, כי אם אין תורה, אין אתה בחרתנו, ואם אין אתה בחרתנו, אומות העולם לא יחשבו שאנחנו מתנשאים עליהם. ואם אין התנשאות, למה שתהיה שנאה? ואם לא תהיה שנאה, החיים יהיו הרבה יותר נוחים. ואני, כמו שאמרתי לך, לא מחפש אמת. מחפש נוחות. חוץ מזה, אהרון, יש לי גם סיבה מוסרית למה אני לא חוזר בתשובה. אני אמנם איש של נוחות, אבל גם לי יש ערכים, ואחד מהם הוא שוויון. אני מאמין שכל בני האדם שווים זה לזה, ואתה בחרתנו, זו אמירה גזענית, וגזענות היא ההפך משוויון. ומה מצאת גזעני בתורת ישראל? שאלתי אותו. ואז גבי צחק, תגיד אהרון, אתה רציני. מה זה אתה בחרתנו אם לא גזענות? מי שמחה לקבוע שיהודי הוא נעלה ומרומם ממי שאינו יהודי, רק בגלל שהוא יהודי? ועוד אחרי השואה? איך אחרי השואה יהודים עדיין מסוגלים להחזיק אהרון ברעיונות גזעניים? אתה צודק, אמרתי לו, זה באמת לא נשמע כל כך טוב, אלא שלמרות שגם אני סולד מן הגזענות הגרמנית, בכל זאת אני חי בשלום עם אתה בחרתנו. אין בשך שום סתירה. אבל איך זה מסתדר, אמר לי גבי, האם אתה בחרתנו זה לא ערך מתנשא? למה רק לך הקדוש ברוך הוא נתן את התורה? מדוע הוא בחר רק בך? כי אנחנו הרי הכי טובים והכי והכי, לא? ואז חברים, שיניתי נושא. תגיד גבי, אתה מחנך את הילדים שלך לשקר? וגבי נעלב עד עמקי נשמתו. ליהדות הוא אמר לי, אין מונופול על האמת, אהרון. אני מחנך את הילדים שלי לומר את האמת בדיוק כמוך, אבל איך זה קשור לנושא? לא קשור, אמרתי לו, אבל אפשר עוד שאלה? תגיד, כשאבא שמחנך את הילדים שלו לדבר אמת, האם אתה תדרוש מהילדים שלך להיצמד לאמת בכל מחיר, גם אם היא תגרום להרג חפים מפשע?
ממש לא אמר לי גבי, אל תהיה כזה קיצוני. גם התורה לא מחנכת לכך, אפילו היא תוחמת את אמירת האמת בגבולות. אתה צודק לגמרי, אמרתי לו. אז בעצם שנינו מסכימים שאפילו האמת לא תמיד חיובית, ושהיא כזאת, רק אם היא משרתת את הטוב, נכון? לכן זה קשור גבי, כי כל ערך, אפילו הרחמים או הגאווה, הם לא טובים ולא רעים כשלעצמם. החיוב והשלילה שבכל ערך גבי לא נקבעים באופן שרירותי, הם נקבעים על פי תוצאות השימוש בהם. הבנת גבי? אנחנו היהודים לא מתרגשים מערכים רק בגלל שהם נוצצים ויפים. אנחנו לא מתלהבים מהשוויון ולא סולדים מהגזענות. אנחנו קובעים עמדה לפי תוצאות השימוש בערכים. לכן אין סתירה בין האמונה של אתה בחרתנו ובין תיאוב הגזענות. שאלת את עצמך, למה אתה כל כך מתאהב את הגזענות הגרמנית? בדיוק בגלל זה, בגלל התוצאות שלה. תחשוב רגע מה היה קורה, אם בגלל תחושת העליונות, היו בני הגזעים העליונים מיטיבים עם האנושות ולא מזיקים לה. האם גם אז הייתה הגזענות נחשבת בעיניך למתואבת? האם גם אז היית מוקיע אותה? מה יקרה אם בני אומה כלשהי יחזיקו בדעה שהם חשובים מאוד יותר מבני אדם אחרים מסיבה כלשהי, אלא שהם לא תובעים לעצמם בגלל הזכויות יתרות, אלא להפך, הם מרגישים בגללה אחריות ומחויבות, ובגללה הם היו דואגים לשלום העולם כולו. מאכילים את הרעבים באפריקה, מרפים את החולים באסיה. האם גם אז הייתה האנושות שוללת את הגזענות ומתאהבת אותה? האם במקרה כזה היא לא הייתה מעודדת אותה? זה אולי ישמע נורא גבי, אמרתי לו, אבל תדמיין לרגע מה היה קורה אם הגרמנים היו טוענים שבגלל שהם גזע עליון, עליהם לדאוג לשלומו של עם ישראל, והם גם מחויבים לסייע לו לחזור לארצו וגם לתרום לבניין ארץ ישראל. תגיד, האם באותו רגע ממש לא הייתה תחושת העליונות הגרמנית הופכת למעולה וחיובית בעיניך? האם היא לא הייתה הופכת בעיניך למודל לחיקוי? לכן אמרתי שאפילו הגזענות, כמו יתר הערכים, היא לא רעה, והיא גם לא טובה. כמו כל הערכים, גם בגזענות, מה שיקבע אם היא טובה או רעה, אלו התוצאות. תוצאות טובות, גזענות טובה. תוצאות רעות, גזענות רעה. לכן זה קשור גבי. כי כדי לקבוע אם ערך אתה בחרתנו הוא שלילי או חיובי, כל מה שמוטל עלינו זה להתחקות אחרי התוצאות ההיסטוריות של אתה בחרתנו היהודי, ולבדוק האם האנושות הפסידה מהאתה בחרתנו שלנו או הרוויחה? הגזעיות היהודית, אמרתי לגבי, קיימת יותר מ-3,000 שנה, גבי, אמרתי לו. האם היא הביאה לעולם אי פעם חורבן? האם היא הובילה לדיכוי של מיעוטים, לשיעבוד של עמים אחרים? האם היהדות הגזענית עסקה אי פעם בכפיית האמונה היהודית על עמים אחרים בכוח הזרוע או הכסף כפי שנהגו מאמיני האסלאם או הנצרות? האם היהדות המציאה חס ושלום מחנות ריכוז או תאי גז? אתה צודק, אמרתי לו. אנחנו היהודים באמת גזענים, אבל במובן החיובי של המילה. זה נכון, אמרתי. אני לא מנסה להסתיר את זה. התורה באמת קובעת שהיהודי הוא עליון על עמים אחרים. אבל בשונה מהגזענות הרעה, העליונות היהודית הזו לא מקנה לו זכויות יתר, להפך, היא מקנה לו חובות, בגללה הוא מצווה להיות אור לגויים ולשמש דוגמה לאנושות. רוצה דוגמאות? בבקשה, אמרתי לו. הגזענות היהודית העניקה לאנושות את התנ"ך, את עשרת הדיברות, את המצפון והמוסר, והיא זו שהעלתה את האדם ממדרגת חי למדבר שיש בו צלם אלוהים. היא לא העניקה הטבות לחברים שלה, היא טבעה מהם. בחירת ישראל, אמרתי לגבי, מציבה את העם היהודי כנעלה ומרומה מעמים אחרים, וזה נכון. אבל בגלל שאנחנו כאלה, אנחנו צריכים להשתמש בזה נכון. אנחנו זכינו לנבואה, והם לא. אנחנו קוראים ממלכת כהנים וגוי קדוש, והם לא. אנחנו משתחווים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, והם להבל וריק. אבל תחושת העליונות הזו, לא זו בלבד שלא גרמנו לערך ההיסטוריה ליטול מן האנושות, להפך, היא גרמה לנו להעניק לה. אלא שבדבר אחד אתה צודק.
בהחלט אפשר שבגלל תחושת העליונות, אם לא נהיה מספיק טובים, נתפתה לקחת בגללה ולא לתת, ואז היא תהפוך לגרועה. ולכן, לצידו של ערך אתה בחרתנו, כמעט בכל מקום שבו הוא מופיע בתורה, היא מציבה לידו ציוויים נוספים כדי להגן על אתה בחרתנו משימוש פגום ומתוצאות שליליות. וזה מופיע בפרשת השבוע. בפרשת אמור, אחרי שמשה רבנו מציג בפני הכהנים את הדינים שמבדילים אותם משאר עם ישראל, הוא גם מזהיר את הכהנים באזהרה ייחודית שנאמר, ולא תחללו את שם קודשי ונקדשתי בתוך בני ישראל, אני השם מקדישכם. שאלת את עצמך, למה דווקא הכהנים נצטוו בציווי כזה? זה בגלל שהם זכו למעמד ייחודי שמנסה ומרומם אותם מעל שאר ישראל, ובגלל זה הם בסיכון גבוה גבי להשתמש בעליונות שלהם כדי לקחת חס ושלום ולא כדי לתת. לכן דווקא הם נצטוו ולא תחללו את שם קודשי, כדי שהם לא יעשו שימוש לא הגון במעמד הייחודי שלהם. לכן הציווי הזה לא נאמר רק לכהנים. הוא נכון לגבי כל אדם שהובדל ורומם מאנשים אחרים, לכהנים שהובדלו מעם ישראל ולעם ישראל שהובדל מאומות העולם. למה? כי כמו שהבדלת הכהנים מעם ישראל יכולה לגרום לגאווה והתנשאות, גם הבדלת ישראל מאומות העולם יכולה לגרום לכך. לכן לא רק הכהנים, במקום אחר גם כל ישראל הוזרו שלא לחלל את השם, שנאמר ולא תחלל את שם אלוהיך, אני השם. וזה ציווי שנאמר כבר לכל עם ישראל, לא רק לכהנים. הבנת גבי? החיים בצל אתה בחרתנו יש בהם סכנה. הם עלולים להביא את הנבחר לידי גבהות הלב, לגסות הרוח ולהתנסות על בני אדם אחרים. לכן הקדוש ברוך הוא מזהיר גם את הכהנים וגם את עם ישראל על חילול השם, כדי לנתב את העליונות שלהם אל הצד החיובי ולא אל הצד השלילי. זהו ההבדל העצום בין הגזענות היהודית הנאורה לזו הגרמנית החשוכה, בין זו שהעניקה לאנושות את לא תרצח ובין זו שרצחה בשיטתיות את אלה שהעניקו לעולם את לא תרצח, בין זו שהעניקה לעולם את ואהבת לרעך כמוך ובין זו שהמורשת שלה הוא אושוויץ, טרבלינקה וחלמנו. הבנת גבי? וגבי שתק. אתה יודע מה? יכול להיות שההבחנה הזאת נכונה כשלעצמה, הוא אמר לי אחרי כמה שניות. אני מודה, מעולם לא חשבתי על הערכים שלי בצורה כזאת, אבל למרות זאת אני לא מתכוון לחזור בתשובה. למה? כי גם אם אתה בחרתנו לא סותר את המוסר אהרון, הוא עדיין סותר את הנוחות. ואז נפרדנו. מאז חברים עברו הרבה שנים. גבי ואני נותרנו בקשר, אלא שגבי נותר נאמן לנוחות והתעקש מאוד שלא לחזור בתשובה. מדי פעם הוא גם היה מתקשר רק כדי לדווח לי שהוא מצא בתורה עוד מצווה שבגללה הוא לא יחזור בתשובה. אבל השבוע כשגבי התקשר היה משהו שונה בקול שלו. אחרי כמה מילות נימוסים גבי קצת גמגם ואז הוא אמר לי, לפני שאני אומר את הדברים שבגללם התקשרתי, אהרון, יש לי בקשה. תבטיח לי, בבקשה, בלי אמרתי לך ובלי לשמוח לעד, כן? בטח, בטח, אמרתי לו, נראה לך? אז ככה אהרון אמר לי, גבי, במילה אחת, טעיתי. בזמן האחרון, אחרי מה שקורה בעולם, אהרון, בעקבות המלחמה שמתרחשת בעזה, ובעיקר אחרי שהשכנה שמתגוררת בשכנותנו סיננה להבריא את המשפט מן הים עד הנהר, הבנתי אהרון שטעיתי. אני ההוכחה שלא התורה גורמת לשנאת ישראל. אם אני, שאני ממש לא שומר מצוות, הפכתי מושא לשנאה של השכנה המנומסת שלי, זו ההוכחה החותכת שלא התורה אחראית לכך, ואם כך, אין שום סיבה שאני לא אתחיל לשמור מצוות. קשרתי אהרון כדי לספר לך שאתמול הנחתי תפילין בפעם הראשונה בחיים. אבל אל תתלהב אהרון, זה לא בגללך, זה בגלל השכנה הנחמדה שלי. אליך התקשרתי רק כי ידעתי שאולי תשמח שתשמע את זה. ואז כששאלתי אותו מי זו שמתייפחת לידו בטלפון, גבי אמר שזה לא השכנה וניתק.
ואז הבנתי שהקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב למי שמוכן לוותר על נוחות עבור האמת כל כך הרבה שנים. שבת שלום. פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.